שי ושירי סטייל. הכל התחיל בצמרות מוקדם בבוקר. השיירה כמו בכל יום עומד חדר הכושר. פתאום עברה שם בחורה עם בושם של ביוקר. הוא נתן לה את חיוך הג'וקר. שאל, רוצה בשר? אמרה אולי רק טיפ-טיפונת. יש פילה בקר. אני נראית לך שמנמונת? נלך למסעדה? יש אדיסון כאן בפינה. אז הם הלכו יחדיו והוא כבר מאוהב. הוא אמר לה בואי לתאילנד והיא אמרה אני שלך. אז הוא אמר לה בואי הנה והיא אמרה אני איתך. בתנאי שבספטמבר יש בו חתונה. אז הוא הציע לה הופה חתונה. הופ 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 הופ. הופה חתונה. חתונה. הופ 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 הופ. שי ושירי. הופ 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 הופ. מתחתנים כבר. שי ושירי. הופ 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 הופ. לפני שנה עברו ביחד לדירה. יש שם גמד מסלול וכורסה לבנה. מאז הם חוגגים יש על האש בכל אירוע, ובשישי מתקות קבוע. אמרה תיתן לישון. אמר לה בואי איתי בערב. אז תלך עם שון. אני איתך לכל הערב. יש לי ארוחה. אז תבואי איתי אחרי זה. לא תבוא אתה, זה קודם משפחה. יושבים ביחד, רואים ג'ק באואר, מחובקים, מאוהבים, ואז פתאום הוא נהיה אדום. זאת לא בריחה, לא. זאת בריחה. שי הלוי לחתולה. או בחתולה. ביצ'ה חתולה. הופ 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 הופ. או בחתולה. ביצ'ה חתולה. הופ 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 הופ. שי ושירי. הופ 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 הופ. מתחתנים עכשיו. שי ושירי. הופ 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 הופ. מתחתנים. כן, הם כבר מתחתנים. מאחלים לכם בריאות, אושר וילדים. תמשיכו לאהוב, לצחוק ולבלות. ותחיו חיים משוגעים שי ושירי סטייל. שי ושירי. הופ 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 הופ. שי ושירי סטייל. שי ושירי. הופ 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 הופ. שי ושירי סטייל. Hola. Hola. Mira. Hola. No, pues stop. לרגל מסתובבת בראשה על ציר. But I just also film being between the
לידידי. אבא. אבא. שרשי סטייל